בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה חבר הפרלמנט סיליו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, פצ'ה אייר נפגש עם שגרירים המשרתים בבוקרשט. במהלך הפגישה עם השגריר של הרפובליקה של מולדובה, ויקטור קירילה, הדגיש נשיא הפדרציה את הקשר ההדוק בין פצ'ה אר לבין הקהילה היהודית של הרפובליקה המולדווית. את הידידות ארוכת הטווח עם אלכסנדר בילינקיס, נשיא הקהילה המולדווית, ופרויקטים משותפים לשתי הקהילות. וקסלר הציג בפני השגריר את יוזמות החקיקה בהן הוא תמך בפרלמנט הרומני בנושאי מאבק באנטישמיות, הקמת המוזיאון הלאומי להיסטוריה היהודית והשואה ברומניה, גישה לארכיונים על היהודים והקהילות היהודיות ברומניה. השתיים הדגישו את חשיבותו של חוק תוכנית הלימודים תולדות היהודים ברומניה, השואה בכל בתי הספר התיכוניים ברומניה. בפגישה עם שגרירת פרו בבוקרשט, מריה אוהניה אצ'ווריה אררה, סילביו וקסלר הציג את מצבן של הקהילות היהודיות, את הפרויקטים שבוצעו על ידי הפדרציה, את החשיבות שפצ'ה מייחס לתוכנית סיוע חברתי ורפואי, יוזמות לשימור וחיזוק המורשת היהודית ברומניה. נדונו פרויקטים חינוכיים מתמשכים בקהילה היהודית ברומניה לצד תרומתם ונוכחותם של יהודים בתרבות הרומנית, בדגש על חייו ופועלו של האומן הדגול ויקטור בראונר. השיחה התמקדה גם על חייו ופועלו של הוזה גם בטא, הממונה על העניינים הכלכליים של פרו בבוקרס במהלך השואה, שהוכר כחסיד אומות העולם על ידי מדינת ישראל. לפני 86 שנים קם FUCER, איחוד הקהילות של הממלכה הישנה והפרובינציות של רומניה. חברות בארגון החדש היו הקהילות היהודיות בטרנסילבניה ובנאט, בבוקובינה ובבסרביה. ההחלטה התקבלה בוועידה שבה השתתפו כל הקהילות היהודיות ברומניה. זיגמונד בירמן, נדבן ותעשיין ידוע, נבחר לנשיא איחוד הקהילות היהודיות החדש. בין השנים 1941-1944 פורק FUCER והוחלף על ידי הקהילות היהודיות המרכזיות של רומניה CER, ארגון הכפוף לממשלה הפשיסטית בראשותו של מרשל יון אנטונסקו. בתום מלחמת העולם השנייה ב-1945, FUCER קם מחדש. ב-1949, תחת השלטון הקומוניסטי, FUCER הפך להיות FCER, הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. ראשי FUCER ומאוחר יותר של FCER היו בין 1940 לבין 1941 ובין 1945 לבין 1947 ד"ר פילדרמן. בין 1948 לבין 1951, הרופא הנודע מקסימיליאן פופר. בין 1951 לבין 1961, עורך דין ישראל בקלו. בין 1964-1994, הרב הראשי, משה רוזן. בין 1994 לבין 2004, פרופסור ניקולאי קז'ל. בין 2004 לבין 2005, עורך דין יוליאן סורין. בין 2005 לבין 2020 דוקטור אורל ויינר, והחל מ-2020 עד היום סילביו וקסלר. <עיריית קריובה>, עיריית קריובה שבדרום רומניה הודיעה על תקציב שנועד לתיקון בית הכנסת בעיר. הסכום שהעירייה החליטה לשלם עבור שיפוץ בית הכנסת שנבנה לפני 300 שנים, וכ-60 אלף יורו, שהם 298 אלף לאי. במקביל, העירייה הקציבה 45 מיליון לאי לתחזקת שטחים ירוקים, 60 מיליון לאי להפעלת 6 מוסדות תרבות, וכן 300 אלף לאי למימון עמותות תרבות, נוער וסיוע סוציאלי, אמרה ראש עיריית קריובה אולגוצה וסילסקו. הקרן להגנה של האנדרטאות במחוז ביכור שבצפון מערב רומניה הפכה לדוגמה לשיטות עבודה טובות בניהול אטרקציות תיירותיות. בשנת 2021 הציעה הקרן ייעוץ בנוגע לשיקום מבנים למספר בתי עירייה ברומניה ברשוב שבמרכז, קונסטנצה שבדרום-מזרח, ערד וטמישורה שבמערב וקריובה שבדרום. נשיא הקרן גריגורי מואר והמנכ"לית אנג'לה לופשה הדגישו את ניהול חמשת היעדים התיירותיים בעיר, תוכנית רב-שנתית להגנה ולשיקום מבנים במרכז ההיסטורי, חנויות משכרות, פרויקטים מיוחדים שבביצוע בתקופה 2021-2022. חמש האטרקציות התיירותיות הן בית דרווש לראש, מוזיאון ארט נובו של רומניה, אתר מבוקר ביותר ב-2021, מקדש הבונים החופשיים של אורדיה, מגדל העירייה של אורדיה, בית הכנסת הנאולוגי ובית הכנסת עכבס ריין, בית הכנסת שבו שוכן מוזיאון להיסטוריה היהודית של העיר. התוכנית הרב-שנתית מציעה לאזרחי העיר ולתיירים מגוון הרחב של מבני מורשת שכבר עברו תהליך שיקום, והתקנת מערכות מיוחדות המיועדות לתאורה דקורטיבית. קבוצת תלמידים מהתיכון לאומנויות באורדיה שבצפון מערב רומניה השתתפה בפגישה במוזיאון העיר אורדיה כדי ללמוד על חייה של אווה היימן, צעירה שכתבה יומן בגטו אורדיה לפני שגורשה לאושוויץ במהלך השואה. מנחת האירוע הייתה המוזיאוגרפית דיאנה ינקו, שדיברה בפני התלמידים על אישיותה וחייה של אווה, הידועה גם כאנה פרנק של טרנסילבניה. אווה היימן נולדה ב-13 בפברואר 1931 באורדיה. ביום הולדתה 13 ב-1944 החלה הילדה הקטנה לרשום ביומן את הרגשותיה, את פחדיה, את חלומותיה ואת רצונותיה. היומן נשמר על ידי הטבחית של המשפחה עד לאחר המלחמה, כשהוא נמסר לאימא של אווה, שפרסמה אותו בבודפסט בשנת 1948. ב-17 באוקטובר 1944, למרות שנבחרה תחילה לנישואים בבני אדם, התגלתה אווה עם רגליים נפוחות, כנראה מטיפוס, דוקטור יוסף מנגלה עצמו הוא זה ששלח אותה לתא הגזים. תלמידי אורדיה צפו בסרט "היומן הקטן שלי" שהופק על ידי עמותת "תקווה" בתמיכת כמה מתנדבים. לאחר מכן הנוכחים ניהלו שיחה על הסרט ועל היומן. הפעילות הסתיימה בקולאז' המתאר את חייה של אווה עד פרוץ מלחמת העולם השנייה. הסטודנטים הוזמנו לקרוא את יומנה של אווה ולחלוק את דעתם באמצעות קומפוזיציות אומנותיות שונות. יהי זכרה ברוך.